והקושי הכי גדול שלי היה, זה לשמוע בבוקר את ההותר לפרסום, ולהגיע לעבודה ולטפל בנשים כאילו כלום לא קרה. אחד הדברים שהכי זכורים לי מהתקופה הזאת של המלחמה, זה התקופה של החזרה של החטופות שהיו בשבי והגיעו אלינו לוולפסון, ולנו הייתה הזכות לקבל אותם כאן. מעמד מאוד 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 קשה. זה פשוט טראומה שבחיים לא הכרנו, לא חשבנו שהיא תקרה. וזה לא עוזב. אתה נשבר ולא נשארה אף עין יבשה. עוד רגע תשמעו את העדות המלאה, אחת מתוך אלפי עדויות של רופאות ורופאים שמאז השביעי באוקטובר עובדים יומם ולילה למענכם אזרחי ישראל ומקיימים את אשר נשבענו על משמרתנו יומם ולילה. יורדת כמה דקות לסרקלאז', בסדר? ואז נחזור. יום אחד אנחנו מקבלים הודעה, מתקבלת מטופלת בהיריון ראשון, שבעצם חוותה את האובדן של בן הזוג שלה בנובה, והיא בהיריון. התינוקת הזאת לא יהיה לה אבא. וואי, קרין! שלום! מה קורה? ראית אותה? שלום! חיים שלי. איך היא גדלה? בואי נשב דקה. יאללה. נזכר קצת. 10 חודשים, נכון? כן. אז איך את עוברת את התקופה? לא פשוט. לא פשוט. כל הכבוד לך. אבל תודה לאלוהים על מה שיש. ואת רוצה להיות אלימה? צודקת, את צריכה להיות חלק כן, מהעניינים. בטח. סיטואציה כל כך לא פשוטה כמו מה שחווית. היה לנו קשה להסתכל לך בעיניים, ואנחנו נשברים גם, כי אנחנו רואים את האבל ואת הכאב. אך ורק בזכותכם, יש לי ילדה היום. וואי, קרין. כן. זה נותן כוח. איזה מציאות. וכשאנחנו רואים מקרים מאוד קשים, אז אנחנו כמו כל בן אדם אחר, גם אנחנו נשברים, וגם לנו קשה, וגם אנחנו בוכים יחד איתם. בוקר טוב. הערכה חוזרת מחר, והחלטה לגבי אופי של ההמשך של המעקב. אני את התקופה הזאת לא אשכח. זו פעם ראשונה שטיפלתי בחטופות שחוזרות. זו פעם ראשונה שיצא לי לטפל במטופלת שהבן זוג שלה נרצח בסיטואציה של מלחמה כל כך משמעותית. ואני הרבה שנים רופאה, וראיתי כבר הרבה, וגיליתי שעדיין אפשר לשבור את הנפש. הנפש שלי עדיין לא שחוקה. ואתה נשבר, ואתה נסדק. אתה לא מחוסן, כי אנחנו בני אדם, כי זה נוגע בנו, כי זה פוגש אותנו עמוק עמוק בפנים. והבנתי שזה לא חולשה. הבנתי גם שצריך לקום על הרגליים ולתפקד. איזה חדר אנחנו נכנסות? איזה חדר? 2, בואו. זה מקצוע שאנחנו מחויבים אליו. זה כן נותן איזושהי תחושה של סיפוק. אתה בוא ללדת אצלנו. איך לא? שלמרות הכל, אנחנו מצליחים גם בסיטואציות הקשות האלה לתפקד ולהוציא מאיתנו את היכולת הזאת להעניק משהו שאנחנו מחויבים אליו. זה התחושה של הסיפוק שלמרות הכל הצלחנו לתפקד. אני חושבת שמה שלמדתי על עצמי, קודם כל שאני אוהבת את העבודה שלי. למרות התקופות הקשות, של הקושי הרגשי של האנשים, של האובדן, מצאתי כוחות לעשות את מה שאני עושה, כי כנראה אני אוהבת את זה. ואם לא היינו אוהבים את מה שאנחנו עושים, אז לא היינו יכולים באמת לעשות את העבודה הזאת בצורה הזו.